אנחנו בעמוד י"ט. הכותבת של כל הפרק זה חברה תורנית ממלכתית. כבר איך בעצם בונים, או זה המשימה לבנות חברה תורנית ממלכתית. הכוונה הסברנו את זה קודם, להיות תורניים ממלכתיים. הכוונה הממלכתית זה בעלי ריבונות על הארץ, דואגים לשלטון ולכל ענייני המלכות, שעל פניו נראים חוליים, לא חולנים, כן? הם נראים חולניים, כן? צערנו הרב עכשיו, כרגע, הם לא בדיוק הכי בריאים, אבל הם ענייני חול. אבל אנחנו צריכים לדאוג גם לגוף של עם ישראל, אמרנו את זה כמה פעמים, וגם לנשמה שלו. הנשמה זה כאילו הצד התורני הרוחני, מצד שני גם הצד הממלכתי, גופני, חומרי, כלכלי, צבאי, כל הדברים האלה. טוב, אתמול דיברנו על הקטע הזה שבאמת מי שבא מעולם מושגים, לא תורני, לא רוחני, לא מבין מה זה שיש ארץ מסוימת, שיש עליה בעלות נצחית. אף אחד לא מבין דבר כזה, מי שלא קשור לתורה ומצוות. אתמול בדיוק דיברתי עם איזה בת שירות שהיא עושה שירות בבית ספר דתי-לאומי. בסדר? אז היא אומרת לי, כן, לדוגמה, נגיד באו ואמרו להם, מי רוצה להיות, עושים אודישנים לאיזה תחרות זמרה מסוימת. אז הבנות בכלל לא התבלבלו, כן, מי שדעת לשיר, הלכה. אז היא אומרת לי, תגיד, איך אני מסבירה לה, מה קורה פה? זה לא בסדר, לא ראוי לבת ישראל, דתייה, לעשות ככה וככה. אמרתי לה, תקשיבי, יש הרבה דברים שאנשים לא, בת ישראל, כולנו לא מבינים, אם אנחנו לא שייכים למושגים האלה, אם בחורה לא למדה אף פעם תורה, לא למדה הלכה, ובכלל היא לא חיה בעולם דתי, את המושגים שלה, אז איך אתה רוצה שהיא תבין? כרגע בשבילה זה להיות מפורסמת, זה הדבר הכי גדול שיש, זה מסת חיה, זה החלום חיה. להיות כוכב נולד, זה משהו חזק ביותר, וזה העולם שלה. אז איך אתה רוצה לגרום לה להבין? אי אפשר לגרום לה להבין, על ידי שפעם תנחת עליה, תגיד לה, תקשיבי, כתוב בהלכה שכל באישה ערווה. היא לא תבין מה אתה רוצה ממנה בכלל. מה זה ערווה, מה זה כל, מה זה אישה? היא לא מבינה מה אתה מדבר בכלל. היא מתלבשת כמו גבר, איך היא תבין מה זה כל אישה וערווה? זה בעיה, ויש גברים ששרים כמו אישה. אז מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? מה נעשה? אי אפשר בלי לקדם את האנשים האלה שלב, לאט לאט. לכן חזון אומרים שתורה לא קונים מיד, וגם עם ישראל לא יחזור בתשובה מיד. הרב קוק לדוגמה, אני צריך לצלם לכם את זה פעם אחת, אומר ששלבי החזרה בתשובה של עם ישראל יהיו ככה. בקצרה אני אומר, לא אריך את זה עכשיו, דבר ראשון אנחנו נמצא את זה פרק, שנדבר על התשובה, וכל זה נדבר על זה. יש הכרת הדת, חיבת הדת, כבוד הדת, ואז קיום הדת. אי אפשר מיד, כל מכירים את הדת. חייכם צריכים לחבב אותה. חייכם צריכים להעריך אותה, יש כבוד אליה. וחייכם מקיימים אותה. אם אני לא מכבד את המושג הזה, למה לך שאני ארצה להתקרב אליו? למה לקיים אותו? למה להתחייב אליו? ברור, נכון? אז בחור שלא חייב במושגים האלה, או בחור, לא משנה, או עם ישראל באופן כללי, רחוק מזה, והוא... משה, אתה יודע? אז ברור שלא מקיים את זה. ברור. אז כמו שדיברנו מקודם, על לצאת בחוץ לארץ, זה טיול, זה יפה, זה נחמד, או עבירה כזאת או אחרת, היא נראית נחמדה, היא נראית מתוקה, היא נראית נעימה. אז זה ברור שזה לא פשוט לא לעשות העבירה הזאת, או לא להתחבר לדבר הזה, כי זה נראה על פניו בעולם המושגים הראשון שלי, לפני שלמדתי והתוודעתי לעולם חדש. אז זה נראה אמת לאמיתה, אין אמת אחרת. אתם יודעים ש... אם זה חבר קצת לחנוכה, אם כבר דיברנו על חנוכה קצת, המתייוונים, הם למדו, הם היו יהודים, הם למדו מהיוונים, כל מיני דברים. והם כל כך חיו את זה, שהם אפילו שינו את השם שלהם. אנחנו עדיין רגועים. הכהנים הגדולים, כהנים גדולים, מכניסים את השם שלהם לשם שמות של לבנים. גם נילוס ופפוס. פפוס, נכון, גם זה עם רומא. נכון, אותו דבר. פפוס, נכון. ויש, וזה דבר מדהים, שהכהן הגדול מתנהג כמו יוונית. מה זה אומר? מה אתה אומר? מתתיהו היה. לא, חוץ מתתיהו, נכון. מתתיהו תיקן את המצב. אבל היו גם כהנים אחרים. וגם אחרי שמתתיהו נפטר ובנה בכל הדור הזה, אחרי כן קיימים דורות עקומים ביותר, כמו לדוגמה אריסטובולוס והורקנוס, שתי אחים, מלכים, שתי אחים. כן, יפה. והם רבים ביניהם, אחים, עד שאחד מהם אפילו גורם לשני כמעט להקריב חזיר. מעלים חזיר לבית המקדש כדי להקריב אותו, בכדי מה אמר להם איזה זקן אחד, שאם יפסיקו להקריב קורבנות, זה שבפנים בתוך את המקדש יפסיד, כי כל עוד הוא מקריב קורבנות והעבודה ממשיכה, הוא ינצח אותך. אז מישהו אמר, תקשיב, אם תגלגל לו עכשיו לבית המקדש חזיר, אז הוא לא ימשיך, הוא יבטל את העבודה ואז ינצחו. זה דברים, חזיר בבית המקדש, יהודי עושה דבר כזה.
תראי מה זה אומר, השם יעזור. לא נעריך את זה, אבל זה קשור לשיעור חנוכה. זה בעיה גדולה. אז אחרי אנחנו רוצים להראות איך השתלשלות של השפעה קטנה בהתחלה. סך הכל להיות נחמדים לגויים, להיות איתם, והתערבו בגויים ולמדו מעשה. אחרי כן מגיעים שהכהנים הגדולים, הפסגה של העם, האליטה הרוחנית שלנו, לא אמרתי, נעק בקצרה, חשמונאי ובניו, כן, הכהן הגדול הזה, מגיע ממודיעין, הוא בכלל בירושלים. ובכלל, כל הכהנים כמעט ככלל, הם ביחד בזרם הזה של היוונים. איזה משפחה אחת קטנטנה, עושה את כל הרעש הזה. אתם יודעים מה זה נס גדול? איזה דבר מדהים זה? לא כולם איתך בכלל, הוא צריך להילחם אפילו עם האחים שלו, שנצח את הזרם הזה, ללכת נגד הזרם. אמרנו כבר כמה פעמים במשפט היפה הזה, דג חי זה דג שהולך נגד הזרם. אז ברור שחשמונאי ובניו הם החיים, ואלה מתים. הם הולכים נגד הזרם, כי הזרם הזה היה זרם גרוע ביותר, שהוציא את עם ישראל מתוך המשימה שלו, מתוך העצמיות שלו, מתוך הרוחניות שלו, הוציא אותו בכלל. ונשאר לנו איזה פח קטן שמתתיהו ובניו, מתוך כל הכהנים הגדולים האלה, פח קטן שהטהור עדיין במוח שלו, במחשבות שלו, ברצונות שלו, הצליח לגרום בעם ישראל לחזור לתלם. וגם זה לא להרבה זמן, אחרי לצערנו הרב בבית הזה חרב, וכל מלכות חשמונאי, כולה מתקלה. מספרים, אחרי כן שיש מלך קוראים לו הורדוס, הוא מתאווה לאחת מבנות חשמונאי. אומרת אותה תינוקת, אותה נערה, אני, הייתה צדיקה, אני לא אתן את גופי לערל הזה. מי זאת? אחת מבנות חשמונאי. והיא עומדת על הגג, עולה לגג, ואומרת ומודיעה קבל עם ועדה, מי שיגיד עוד שיש דבר כזה שנקרא בית חשמונאי, הוא עבד, הוא שקרן. אין יותר בית חשמונאי, אני האחרונה, להתראות לכם, ניפגש בעולם הבא. וקופצת, ומתה על קידוש השם. ומתה. עכשיו זה רק סתם כמאמר מוסגר. אז תחזור רק אלינו. אז מי שלא מבין מושגים רוחניים, באמת יש לנו דו-שיח של חרשים, כמו שדיברנו פעם שעברה על המושג הזה, באמת, כאשר שתי יהודים, שאחד דתי והשני לא דתי, קשה לדבר בהרבה דברים, במושגים רוחניים. אמרתי, איך אומר החזון איש אומר יפה, אומר משפט כזה מוקצני יפה. הוא אומר, מה שהם קוראים אהבה, אני קורא לזה כרת. זה שמדבר. ברכה חילוני, רק שנייה. ברכה חילוני אומר, תקשיב, אני אוהב אותה, היא אוהבת אותי, אנחנו נהנים ביחד. אבל התורה אומרת שזה, השם יעזור מה יקרה לך. הוא נהנה מזה. אבל התורה אומרת שזה גיהינום. אז תבין, אחד דבר גיהינום, אחד דבר זה גן עדן. גיהינום לפני שהם מתחתנים. כן, בסדר, ברור. גם אחריכם שומעים על נידה או שומעים על נידה, אז הוא בא על נידה, זה קרה. אז זה לא פשוט. אז אומר החזון איש, שהיה גדול עולם, הוא אומר, תקשיב, אני קשה לדבר עם החילונים האלה, יש לי בעיה, השפה שלי, והשפה שלהם שונה לחלוטין. אני מדבר בסינית, הוא מדבר יפנית, זה לא מסתדר בכלל. זה בעיה, תבינו איזה ברוך אנחנו נמצאים, זה לא הדברים כאלה. הדברים האלה, אנחנו מתמודדים איתם בגלות, שהיינו עכשיו בתימן, באירופה, בכל מקומות. אנשים מדברים אחד עם השני, כל מה שמדברים, הם מבינים אחד השני. פתאום נמצאים בתוך מקום אחד, אנשים שלא מבינים את שפת רעהו. לא מבינים כלום. באמת מדבר עם חילונים, לא מבין מה אתה רוצה בכלל. מה הקוביה שאתה שם פה? מה זה חג פסח? מה זה חג חנוכה? מה הסופגניות האלה? לא מבינים כלום, לא מבינים מה שמע ישראל, לא מבינים. פעם שאלו, מה זה סידור? שאלו יהודים חילונים, אמרו סידור עבודה. מה זה קבלה? קבלה שמקבלים בחנות אחרי שקונים משהו. לא יודעים אפילו שום דבר, שום מושגים. מה זה הלכה? דרך ההלכה, בדרך לירושלים, בדרך לתל אביב, דרך ההלכה. זה המושגים, תארינו. בשיעור של ה... מקשנה ברשותך, ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נראה. בערב של משלים תאורה, אז יצא לי עכשיו להיכנס לשיעור שלהם שהיה בחדר אוכל. אז המורה שהעביר להם את השיעור בתושבו, אז רצה להעביר להם, כאילו, איך אתם מכניסים לילד, איך אתם יודעים מה הוא יודע. כן. אז נגיד הוא אמר כאילו, הוא נתן סיפור שהוא היה בכפר מימון, ובאו ילדים חילוניים באיזשהו מקום. והוא רצה להעביר להם איזה משהו, אז סתם כזה שאל אותם אם הם יודעים מה זה תפילין. מה זה... אז הם אמרו לו שהחוטים זה הנשק של הנחש, האור של הנחש, שזה התפילין. וואי וואי, אתם מבינים עד כמה, נכון? זה קרובים. אבל יש הרבה בעיות, אבל זה פשוט, אבל כמו שהסברנו, זה פשוט, זה פרקים, כשלא מסבירים ולא לומדים ומנותקים בצורה רצינית, כן, כמו שפעם אמרו שיפה כזה, שההתנתקות באה בגלל שהתנתקנו. זה ההיגיון בעצם, כלומר שהתנתקנו מהערכים שלנו, מהשורשים שלנו, מהקשר שלנו, אז כבר זה, ההתנתקות שמתנתקים, כבר לא מרגישים שמתנתקים בכלל. ההפך, שמחים שמשחררים את החלקים האלה והאלה, ואז להם יהודים סובלים והם עפו מהבית שלהם, בסדר, אנחנו נסדר להם בית אחר.
לא מרגישים. אמרתי לך, ספרתי לכם את זה אתמול. החלוצים הראשונים היו מסתכלים היום על החלוצים המודרניים, היו מתביישים. אומרים, מה, זה הילדים שלנו? ככה ממשיכים את הדרך שלנו? ונחזור על סיפרנו על עזר בית מהמאחדים שלו. לא מבינים מה סבא שלהם. הזקן הזה, מה עושה? לא מבינים. אז זה ברור, אז מה שאמרנו. אז הנושא השחשים נובע בגלל שאנחנו לא מחוברים לאותה תורה, לאותו מערכים. כן, אני רוצה להמשיך לנקודה, הפסקה האחרונה לביוטט. אין ישראל, אני חוזר למשפט, עמדת התורה, פסקה לפניכם. עמדת התורה היא ברורה והחלטית. לא רק שאין ליהודי מה לבקש בחוץ לארץ, אלא שאסור לו, זו לא שאלה בכלל, שאסור לו ליהודי לעזוב את ארצו, אפילו תקופה קצרה. עכשיו, באופן כללי, עם ישראל צריך להיות בארץ שלו. אותה נשמה שנקראת ישראל, צריכה להיות בגוף, איזה גוף? ארץ ישראל. אין לה מקום אחר. זה כמו שהנשמה של עידו צריכה להיות בגוף של עידו. כל אחד מבין את זה. אם היא תברח למקום אחר, זה לא יהיה עידו. אם עם ישראל לא במקום שלו, זה לא החיים שלו, הוא לא חי, הוא מת. הוא מבחינת מת. ולכן אמרנו כבר, ופתחתי את קברותיכם, אומר הנביא יחזקאל בשם הקדוש ברוך הוא, כאשר אתם בגלות, אתם מבחינת קבורים תחת קבר. אתם מתים. אני אעשה לכם תחת המתים, ואני אעשה את חזון העצמות היבשות, אני חיה אותם. אני חיה אותם, כי באמת מי שיש לו פלאפון שיעשה לו רטט. בסדר? סתם אופן כלי, יחסים את המדרש, תעשו רטט, לא יתבייש. אתם קמים בבוקר, תעשו רטט. ככה אתם תתנהגו, תתרגלו, שזה לא יצא לכם. אני יוצא מהבית, מיד רטט. אפילו נראה לי, רק כשאני מתעורר כבר אני עושה רטט. כדי שלא להגיע אחרי לבית הכנסת, לא נהיה לי צלצולים, כאלה ואחרים. כן, מי שיש לו בעיה כזאת שהפלאפון שלו מת מבדידות, משהו אחר, אבל במקרה הנ"ל, הטלפון שלי, ברוך השם, יש לו מה לדבר. כן, לא מבוקש, אבל הוא פעיל, חשוב. כן, לא קונים. טוב, נקדישה למעריצה. כן, הנקודה המרכזית היא שליהודי אין בכלל, יהודי הפרטי, וגם ליהודי הכללי, כמובן, לכלל עם ישראל, אין בכלל אופציה לחשוב על אופציה אחרת לגור במקום אחר. ואם הוא יגור במקום אחר, הוא ימיד את עצמו. זה כמו שאמרנו, דג שיחד פתאום שיחד ביבשה. זה כמו שאמרנו, הזכרת עם פפוס ורבי עקיבא, שרבי עקיבא אומר לו, פפוס היקר, חמוד, בלי תורה, בלי ארץ ישראל, בלי המהות שלנו המיוחדת, אנחנו נמות. כי פפוס החכם הזה, הוא היה חבר של הרומאים. הוא אמר, בוא נשנה עמדה, ניישר קו עם הרומאים, והכל יהיה בסדר. אומר לו רבי עקיבא, טיפש. אם דג עכשיו ילך ליבשה, הוא יחיה יותר טוב. הוא ימות. אם אני אקח את התורה שלי, את המשמעות המיוחדת שלי, את הנשמה שלי, ואני אשים אותה בצד, אני אקח נשמה של מישהו אחר, של גוי, של רומאי, של יווני, אני אחיה יותר טוב. זה הצעה של טיפשים, זה חכמי חלם ככה מצאים. אז הוא מניעה שבגלל שאין את בשביל לך בפפוס, יאהבו אותך. תחי לכם מה עשו רק שנייה, תפשו אותו. אז אומר פפוס הטיפש הזה, אומר, פה הוא החכים. הוא אמר, תראה, אשריך רבי עקיבא, אני נתפסתי על דברים בטלים, אתה נתפסת על דברי תורה. אשריך שנתפסת על דברים גדולים, יש לך התיק שנפלת עליו, נכון, נפלת על תיק של דברי תורה, אבל מה נפלתי? על שטויות נפלתי. איזה מסכן אני. זה להבין איפה אנחנו עומדים בכלל. אז כל הפתרונות שווה האלה, של ליישר קו, בוא נשנה את השם, בוא נזייף את זה, בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, כל זה קומבינות שלא יעזרו כלום, כי את הנשמה אי אפשר לשנות. אי אפשר לשנות את זה, ממילא, חבל על הזמן. לכן כל הפתרונות האלה, בוא נהיה חמודים עם הגויים, בוא נשאר איתם קו, בוא נעשה לזה, אמרנו את זה כל כמה פעמים, את המשפט היפהפה הזה. אם אנחנו, אין לי פרוטוש, אם אנחנו עושים קידוש לגויים, הם עושים לנו הבדלה. תזכרו את המושג הזה. אם אנחנו חושבים שזה שנקדש אותם, זה שנתלהב מהם, נעריץ אותם, נעריך אותם, נהיה כמוהם, נקדש אותם, כן? זה הביטוי, כן? נהיה גם, נקרא עצמנו פפוס, או כמו שהכהן הגדול קרא לעצמו יסון, וזה קרא לו ככה, וזה קרא לו ככה. סיפרתי לכם, סיפור המצחיק הזה, פעם איזה רב תימני אחד מהל איזה ילד, עשה לו ברית, שומע עידן, תשמע סיפור יפה, איזה זקן אחד תימני, רב אחד תימני, עשה ברית מילה לאיזה ילד אחד קטן. עכשיו הוא עדיין חי בעולם התנ"ך, הוא לא, ברור שלא התקלקל, אותו רב הזה. טוב, אז הוא מרים את הילד, אומרים בתימנית ככה, בר הברית, בריתו שעברה רבינו. מי בא? ילד חדש, נכון? מרימים אותו, ואומרים להורים, איך לקרוא לבחור? טוב, איך קוראים לילד? אז האבא היקר אומר לרב, הוא רב תימני כזה עתיק, הוא לא מכיר את החידושים שיש בשמות ובזה. אז הוא אומר לו, קים. אומר לו, מה? הוא לא שמע טוב, אולי הוא אומר לו, מה? אז הוא אומר לו, קים. אז הוא אומר לו, מה קים? זה קיצור של אליקים? אז הוא אומר לו, לא, קים. אז הרב הזה לא יודע מאיפה אנחנו חיים. יש אנשים שקוראים עדים שלהם בכל מיני שמות, השם יעזור. כל מיני שמות, לא שלנו בכלל. שון, פון, גון, תום, כל מיני שמות כאלה, השם יעזור. איך הוא קרא לו בסוף?
לא משנה, הוא קרא לו קים, כי אין מה לעשות, זה מה שאבא רוצה. אבל מה שאני רוצה להראות, זה שאנשים לא שמים לב. כן, אתה רואה, צערנו הרב, בושה וחרפה, בושה וחרפה. אם זה קיצור של אליקים, מילא, אבל גם קיצור של אליקים, צריך שיקרא לו אליקים, למה קים? אתה יודע איך קורא לבן שלי? כן, לפי לוקח קפיץ, קורא אותו, כן. זה יפה, כן. בחזרה אלינו, אז בסדר? אז בחזרה אלינו, אז בואו נחזור אלינו. בסוף לאוליאנוס ופפוס הם אומרים שהם... לא, אתה מדבר על שתי שמות אחרים. לאוליאנוס ופפוס היו שתי אנשים, משהו אחר שהם מסרו את נפשם למען עם ישראל. פפוס שדיברתי עליו זה אחד שהתווכח עם רבי עקיבא, היה יהודי שנתווכחו. נכון, מובן בדמות, זה לא... תיתן את זה. במובן תיתן יש ציטוט על זה, ויש מהלך יפה על זה, תשאלו את הרב יואל, ללמד אתכם את זה משהו יפה. כולל עם האוס בסוף זה יוונים? כן, בגדול, כן, וגם רומאים. עכשיו, אנטיוכוס, פפוס. עכשיו, פפוס הזה זה ויכוח אחר עם רבי עקיבא, זה משהו אחר. זה היה יהודי, זה לא היה גוי. יש כאן מחלוקת האם לאוליאנוס ופפוס היו יהודים או לא יהודים. אבל לא משנה, המקרה של לאוליאנוס ופפוס זה שתי אנשים שמחרים נפשם למען עם ישראל, הייתה איזה עיל אדם, ובגלל זה הם זכו לעולם הבא שהם מתו בשביל שעם ישראל יחיה, בשביל שהכלל יחיה. אבל זה נסגור את המאמר מוסגר. כן, אז בואו נחזור רק אלינו. אז אמרנו, עמדת התורה היא ברורה והחלטית, לא רק שאין ליהודים מה לבקש בחוץ לארץ, אלא שאסור לו ליהודי לעזוב את ארצו. אפילו לתקופה קצרה והתגורר בחוץ לארץ. ארץ ישראל היא חלקת הקרקע היחידה בהתירה התורה ליהודי להתגורר. כן, הכוונה שאין גלות, כן, זה הכוונה. ועל כן ניתנה לו בה ולא בלבד, וגם זה הגיוני. אם אני אומר לך שאתה תחיה רק באזור מסוים, אז זה לא הגיוני שלך יהיה זכות על המקום הזה. זה הגיוני. אם אמרתי לך עכשיו תקשיב, אומר הקדוש ברוך הוא, מה הוא הקדוש ברוך הוא אכזרי? הוא אומר הקדוש ברוך הוא תקשיב, נתתי לך חבל ארץ מסוים תגור בו. כתוב עמד וימודד ארץ. הקדוש ברוך הוא עמד וחשב איזה ארץ מתאימה לעם הנבחר הזה. אז הוא מדד לו את הארץ, ארץ מאוד יפה, שיש מקום לדברים טובים, ארץ מאוד חלב ודבש. אמר להם לגור פה. אז הוא לא ייתן להם זכות על המקום הזה? אם אני אומר לך, אתה לא זז מפה, אתה חי רק פה, תחת לך גם זכויות עולמיות, נצחיות להיות פה. נכון, זה הגיוני, לא? אז זה, ככה זה דברים, זה דברים גם הגיוניים מאוד. ואז הוא אומר ככה, ועל כן ניתנה לו בה ולא בלבד, אף אחד לא שייך אליו בזכויות האלה. את מלוא הזכויות הלאומיות בארץ הזו. כל נוכרי יכול לזכות בזכויות מלאות אלו אם יצטרף לעם ישראל בגיור כהלכה. אתה רוצה לגור בארץ ישראל? בוא תתגייר, תהיה יהודי, תתייהד. בסדר? או שיסכים לקבל, וגם מי שכאן, נגיד מוחמד הפרטי, לא עם שנקרא פלסטינאים, שזה גם אשליה, אבל לא משנה. נגיד, קבוצה שאומרת, היא רוצה לעשות פה לאומיות חדשה בפני עצמה, אין דבר כזה. אבל, נגיד מוחמד הפרטי, רוצה לבוא לגור פה. אנחנו לא צריכים לגרש אותו. אם הוא עכשיו אומר, אני מקבל עליי שם מצד בני נוח, וחי פה בטהרה ובקדושה, לפי קדושת הגוי, אין בעיה, אפשר להשאיר אותו. אין לי בעיה עם מוחמד, אבל כשמוחמד אומר, הוא והחברים שלו, אני רוצה ממשלה, רשות פלסטינאית, זה כבר אסור לנו לתת לו, אסור לנו. לא שאני לא יכול נחמד אליו, אסור לי מבחינה הלכתית לתת לו את זה. ואל תקשו עליי מה שקורה במציאות היום, כי אנחנו לא הולכים לפי ההלכה. כן, או שיסכים לקבל את כמו שם מצד בני נוח, אני יודע שזה מפריע לך, ובסטטוס של גר, סטטוס זה מצב, מעמד, ובמעמד של גר תושב, יוכל ליהנות בארץ ישראל מכל זכויות של פרט. לדוגמה, זכויות בנייה כאלה ואחרות, זכויות ביטוח לאומי כזה ואחר, לא יודע, כל מיני דברים כאלה שחינוך ניתן לו. כביש הוא יקבל, מים הוא יקבל, חשמל הוא יקבל, אבל הוא לעולם לא יריב. אתמול בדיוק הייתי בשיעור עם בנות, לימדתי אותם על מה זה מושג של שלום. מהרמב"ם, אני אסביר לך מה זה שלום. לא מה שיוסי בן אומר לך, ולא מה שפרס אומר לך, מה שלום. כשאנחנו באים עכשיו לשלום, ולא מקבלים אותנו בצורה טובה, אנחנו באים לשלום, קודם כל לשלום. שלום שלום. כמובן, כשיהושע מגיע עכשיו לכבוש את ארץ ישראל, הוא אומר להם, אתם רוצים לחיות אותנו בשלום? מי שיחיה אותנו בשלום, יקבל את מצוות בני נוח, לא נוגע בו. אבל מי שלא יקבל, 7 עמים, אני מחריט כל נשמה. לחלק כל נשמה. אבל הגרגשי, רק זה משפט אחרון, גרגשי, כשיהושע מגיע אליו, הוא אומר לו, גרגשי, יהושע, אני שאתה רציני, אני מפחד ממך, אני הולך, עזוב אותי, שחרר לחת, אני הולך. הלך, לא רק שהלך, הוא הלך וקיבל זכויות. קיבל את אפריקה, מקום מאוד נחמד וטוב, יש בו הרבה מחצבים ואוצרות של זהב כאלה ואחרים, קיבל מתנה רגע גרגשי. במקום למות, שכל נשמה תתקלט לו, כל העם שלו ימות, זכה למתנה. הוא לא ניחם על ישראל, לא הפריע להם, הלך ופנה גרגשי, ככה זה אומרים, קיבל מתנה, את אפריקה. עכשיו,
האחרים קיבלו על הראש. אז כשאנחנו אומרים שלום, גם העמים שנמצאים פה, תחת השלום שלנו, תחת הריבונות שלנו, לדוגמה, בואו נגיד דוגמה, אומר הרמב"ם, דוגמה, שלמה המלך. כשעם ישראל היה פה בזמן שלמה המלך, צריכים ללמוד בית המקדש, נכון? חומות, מצודות, עניינים, כל מיני דברים שצריכים לעשות, כל אומה צריכה לעשות שלטון. לוקח שלמה המלך את העמים שנמצאים פה, יודעים על העבודה? למס ועבדוך. מה זה למס ועבדוך? כשכתוב בתורה, בתנ"ך, למס זה עבדות של הגוף, מס של הגוף, לא כסף, מס של הגוף. את הגוף שלהם הם צריכים לעבוד למען המלך. המלך שורק להם, באים כולם. ודוד המלך לא לוקח לעבודה הזאת, סליחה, שלמה המלך לא לוקח לעבודה הקשה הזאת אף אחד מישראל, רק למלחמות לוקח את עם ישראל. לעבודה כל החברים הגויים. בסדר? בסדר, גם, אבל שלמה המלך זה בכוונה, כי שם הוא בורא את המקדש, שלמה המלך זה בצורה מסודרת ככה, המלכות, משהו מושלם כזה, כמה שיותר מושלם. ולשלמה המלך כבר אין מלחמות, כן, דוד המלך חסר את כל העבודה, והוא מקיים את מאמר השלום באמת. זה שלום. סיפרתי אתמול, לא סיפרתי, אני כבר לא שני עזוב. יש כאלה אומרים שהתורה שלי אומרת בעד ממלחמה, אבל זה לא נכון, כי רשום כי תצא למלחמה וקראת עליה לשלום. מה שאמרתי לי קודם, כשיהושע מגיע לקיים את דבר התורה, נכון? משה אומר לו, מלחמות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מלחמות, אחת מלחמות, לא הוריש את הארץ. הוא מוריש את הארץ קודם כל עם שלום, איגרת שלום קודם כל. רונן צ'וק, לא, תקשיב, תביא לי בבקשה ספר שופטים של הרמב"ם, החלק האחרון של הרמב"ם, הלכות מלחמה, תביא לי בבקשה, הלכות מלכים ומלחמותיהם. עכשיו, מה אני רוצה לסיים? עכשיו, משהו קטן, שלמה המלך ואומר, למי שלא מקבל את זה, הוא נותן לו בראש, אין דבר כזה. אני המלך פה, אין שום מלכות תחתיי, אין ריבונות אחרת, אין אוטונומיה, אין דברים כאלה. זכויות תקבל ממני, לא אהרוג אותך, לא אפגע בך, אני מכבד אותך, אבל יש לך חובות וזכויות. כשהגבעונים מחשימה וזכרם שיקרו על יהושע הצדיק הזה, כי מילה שלו זה מילה, מה אומר להם? בגלל שנשבעתי בשם השם, אני לא מפר את השבועה, הסכמים אני לא מפר. אבל מה הם יהיו? חוטבי העצים ושבי מים, מה שאמרנו מקודם. עבדוך למס, יהיו למס ועבדוך, זה למס ועבדוך. אתם אומרים, שיקרתם עליי, אני אתן לכם לחיות, אני לא ארוג אתכם. עמים אחרים היו שוחטים אותם באותו רגע, היו מורידים להם את העור מעל הגוף באותו רגע, אבל ויתר להם ומחל להם בשם השם, כי שם השם אני לא יתבטל. אמרתי שבועה בשם השם, תתקיים, בסדר, אבל אתם תטפל בכם. עכשיו, אף גוי אסור להיות בתפקיד ציבורי, לשלוט על עם ישראל, אין דבר כזה, ואין דבר כזה שמישהו ירים את הראש כלפי יהודי. והיום צערנו הרב ספר לכם סיפור שקרה אתמול, השבוע, סליחה. סיפרתי זה לא? על חבר כנסת שאמר, כן? סיפרתי על בשרה, סיפרתי על זה? לא שמעתי. טוב, לא משנה. סיפרתי שחבר כנסת עזמי בשרה, השם ישלח לו מחלה גדולה מאוד בגוף, ויחריט לו את הראש מעל הכתפיים. עכשיו הוא יימח שמו וזכרו, בלי להתבלבל, בלי להתבייש, הולך ועושה פגישות כאלה ושיחות. אסור, בחוק הישראלי, אסור לחבר כנסת לדבר עם אויב. הולך, מדבר עם אויב, חוזר, בא. קוראים לו? עזמי בשרה. וזה לא רק הוא, עוד כל החבר'ה האחרים גם. הוא יהודי? הוא יהודי, עזמי בשרה. מה הוא תימני? עזמי בשרה. אלא, אתה לא מחובר לערבייה הישראלית, מה יהיה? קפקזי. בסדר, תכל'ס, הערבי הזה יימח שמו וזכרו. השבוע בא אליו חבר כנסת מהליכוד, מישהו קילל אורדג, הוא אומר לו, תקשיב חמוד. כן, אמר לו כאן, אנחנו לא נגיד אותם, אנחנו נרמוד עליה. רמזנו עליה כבר. עכשיו, הוא אומר לו, שאתה, המקום הראוי שלך זה להיות בפרלמנט הסורי. אז יימח שמו וזכרו אומר לו, הוא אומר לו, לכי לפרלמנט הסורי, אז הוא אומר לו, לך. ככה וככה, אתה מבין מה המשך. איך תעשה דברים חשובים. כן, זה מה שהוא אומר לו. מישהו יעז ככה לדבר ליהודי בפרלמנט ככה, חופשי ככה בכנסת, ואף אחד לא עושה לו כלום? מה זה הדבר הזה? פעם בזמנו. אתה לשון צריך להוריד לו באותו רגע, וגם דרוש צריך להוריד. לא עשו לו כלום, חופשי. הבחור הזה לא רק זה אמר, הוא הלך עשה פגישות עם אויב, יותר גרוע מאשר להגיד מילה כללית. מה זה? בגידה, מה זה? בגד בך. מה לך הוא משחק שם? שש בש? שש בש? מה הוא עושה? נופש בזה? מה נראה לך? אם אני נמצא בכנסת, יש לך מה לספר לאסד? אם אני קוראים לי, חס ושלום, לא לי, חס ושלום. אם קוראים לאחמד טיבי, אחמד טיבי נמצא בכנסת, שומע פה, הולך שם,
ברור הוא יודע יותר ממני ממך וממך, נכון? אם הוא היה עד שערפאת נהיה לך שהוא סיפר לו בדיחות מהכנסת, מה יש לו לספר? מה יש לו להגיד? כל המהלכים הוא שומע, פה או שם, קשר ישר, הוא מספר. אויבי איש, אנשי ביתו. שם יעזור. אז רבותיי, זה המציאות שלנו, מציאות מקולקלת וחולנית. אבל זה בגלל שאנחנו נהיינו יותר מדי חמודים ונחמדים. נהיינו קצת יוונים, דמוקרטיים, חמודים, חכמים. דמוקרטיה, דמוקרטיה. נפגע בזכויות של המיעוטים האלה? נחמדים, אמריקאים נחמדים. מחקו את אפגניסטן נחמדים. אמרתי, לא שמעתי שבאמריקה נותנים לציבור, לקבוצה שרוצה לחלות את אמריקה, להיות בתוך הפרלמנט. אני לא שמעתי בסנאט, דבר כזה. אבל יהודים שכאשר אנחנו חולים, כאשר אנחנו חולים בכל מיני מחלות רוחניות ושכליות כאלה, שמגיעות עד לשכל, אז ככה חושבים. ואף אחד לא חושב בכלל לפטר אותו. ומי שיגיד דבר כזה, הוא לא דמוקרט. הוא לא נותן זכויות למיעוטים. מה אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו, קודם כל בעזרת השם, קודם כל להתחזק, להיות יותר רוחניים, להתפלל על זה שעם ישראל לחזור בתשובה, להחזיר אנשים בתשובה, שאנשים יהיו יותר בוחרים באמת. בעזרת השם, ככה זה משתנה, אין דרך אחרת. וגם עוד דבר אחר, זה כמה שפחות להיות ניזון מהתקשורת האיומה והנוראה הזאת. כמה שפחות. אני מביא את זה עד כדי לתת דוגמאות, להראות כמה אנחנו נמצאים במצב קשה. אבל ככל שאנחנו לא קשורים לדברים האלה, ככל שאנחנו מנתקים אנשים אחרים מתרבות כזאת, ומחברים אנשים לתרבות טובה יותר, אז אנשים לא יחשבו שלהשאיר חבר כנסת עקום כזה בכנסת, זה ראוי. וזה נראה נאור, יפה וראוי. כן, דוגמה, בואו תראו דוגמה כמה הדמוקרטים הדמוקרטים. בואו תראו דוגמה. נכון, הדמוקרטים אומרים צריך להיות דמוקרטים, נכון? אבל מגיעים דוגמה חרדים או דתיים, סותמים להם את הפה. איפה הדמוקרטיה בדיוק? לא הבנתי. אתם נאורים? לא, הם נאורים רק לדעות שלהם. הם פתוחים ופלורליסטים לדעות שלהם, זה כן. אבל יבוא עכשיו, לדוגמה, יבואו ציבור דתי חרדי ויכניסו עכשיו חוק לפי הכללים. יש רוב בכנסת ועברנו חוק. זו כפייה דתית, זה ככה, זה... אבל איפה הדמוקרטיה? ניסחתי אותך, מה אתה רוצה? לפי הכללים, איך קוראים לזה, הקואליציונים, ולפי כל מיני הסכמים כאלה ואחרים, הצלחתי להגיע לכל מיני הישגים פוליטיים. מה קרה? למה אתה לא מכבד את זה? לא, זה לא מכבד. מה ששלי, כן, מה שלך לא. כן? מכבדים את עצמם ולא את האחרים. אבל זה בכלליות. טוב, רבותיי, פסקה אחרונה. אין ישראל זכאי לדרוש לעצמו זכויות בארצות אחרים. כן, כי באמת זה לא שלנו, כמו שכתוב על העשב, מה שקשור לשעיר, אל תיגע בשעיר. זה שנתתי לשעיר לעשב את הארץ שלו, מה שלך שלך, מה שלו שלו, אל תיקח לו. ואין לאחרים זכויות בארצו של ישראל. זוהי המשוואה התורנית לקיום ישראל בארצו, ולא כל המשוואות דמוקרטיות כאלה ואחרות שכל מיני המצאות שממציאים לנו. וכך אמרו המדרש. חביבה, כזה נאמר בתנחומה, פרשת ראה, הלכה ח'. חביבה ארץ ישראל שבחר בה הקדוש ברוך הוא. אתה מוצא, כשברא העולם, חלק הארצות לשרי האומות. שרי האומות, הכוונה, לכל אומה יש לה שר. שר זה מלאך. שר זה מלאך. כן, שר, כן. לוקחים את המילה שר והופכים אותה על דברים אחרים. אבל כן, שר זה מלאך. לכל אומה יש לה כאילו, בואו תראו, יש לכל אומה שורש רוחני. כאשר השר הזה מתבטל ונחלש, רואים את האומה נחלשת. כמו שכתוב על חלום יעקב, הוא רואה מלאכים עולים ויורדים. תקראו במדרש תרחומה, תשמעו שם במה אומרים חז"ל, מלאכים. הוא רואה כל מיני אומות עולות, את השרים של העולים ויורדים. רואה אימפריות עולות, יורדות. יפה. כלומר, האימפריה זה בגוף, כן? מי שנמצא בעולם התחתון יותר. בעולם העליון הוא רואה מה קורה במלאכים העליונים. הוא אומר, אני רואה, הנה, אומה עולה, יורדת. שר של יוון, לדוגמה. אני רואה אותו עולה, אני רואה תקופה של יוון מצליחה, וואו, אבל אני רואה אותה גם יורדים. נרגע. גם עם יעקב כשחלם. כן, זה לא שמעתי, הסולם יעקב החלום שלו. אז החלום שלו מבטא מה קורה בעולמות העליונים. כלומר, הקדוש ברוך הוא מגלה לו מה יהיה ההיסטוריה בחילה רוחנית. מה יהיה? אז הוא אומר לו, הנה זה עולה, זה יורד. עולים ויורדים, אל תדאג, הם עולים, הם גם יורדים. אז גם פה, לשרי האומות, הוא נתן לשרי האומות ובחר בארץ ישראל. מניין, שכן משה אומר, בהנחל העליון, כלומר, הקדוש ברוך הוא, גויים, בהפרידו בני אדם, הוא חילק אותם בכל מיני מקומות, יצב גבולות עמים, כל עם קיבל את המקום שלו. הוא בחר לחלקו ישראל, הוא בחר לחלקו את ישראל, שנאמר, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו.
המקום שאני מתנחל בו, משכין את שמי, כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איפה אני שוכן? בתוכם. אפילו, אמרנו כבר כמה פעמים את זה, השוכן איתם בתוך טומאותם, אפילו שאנחנו גם רעים וחטאים וחוטאים, גם עם הטומאות שלנו שוכן איתם. עם ישראל והקדוש ברוך הוא חברים ומחוברים לנצח. כמו שאמר לנו משה, חדו. ישראל ואורייתא. כן, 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 זה ידוע. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו זה המשפט שאנחנו רוצים להגיד, זה המשפט החזק פה. חז"ל מסיימים ואומרים, יבואו ישראל שבאו לחלקי, וינחלו את הארץ שבאה לחלקי. איזה ארץ אני מאוד קשור אליה, איזה ארץ אני מאוד אוהב אותה, ואיזה ארץ השכינה, אני משרה את שכינתי, שם אני רוצה גם שבניי, בני בכורי ישראל, יחיה את החיים שלו. עכשיו זה ברור שאם אנחנו עם רוחני, עם שיש לו נשמה מיוחדת, וגם לארץ יש סגולה וקדושה וכל מיני דברים טובים, מעלות שאין בארצות אחרות, ברור וראוי ששתי הדברים האלה יתחברו ביחד. מובן, נכון? זה מהכי מתאים שיש. כן, הזכויות המוקנות לנו בארץ ישראל, אני עכשיו בעמוד כף, הזכויות המוקנות לנו בארץ ישראל הן אמצעי ולא מטרה. הן אמצעי, כלומר, לקיים את רצונו יתברך, ובעצם להוציא מהכוח אל הפועל את הפוטנציאל הרוחני שיש בנו. עלינו להקים בארץ ישראל, שזה בעצם, עכשיו הוא רוצה, כהקדמה לכל הספר, הוא רוצה להגיד עכשיו בעצם מה התפקיד שלנו, אני, אתה והוא, כל אחד שגר בארץ ישראל היום, כל אחד שמבין שהוא צריך להיות יהודי, דתי, ויש לו משימה כחלק מעם ישראל, הוא עכשיו רוצה עכשיו להגיד בצורה מסודרת, אחרי שאנחנו נלמד זאת השם, למה וכמה ואיך, אבל בגדול מה המטרה. אז עכשיו אומרת המטרה. עלינו להקים בארץ ישראל חברה תורנית, קודם כל חברה, כן? להיות מחוברים ומאוחדים כחבורה אחת שלמה, מאוחדת. אחדות ישראל, דבר חשוב. אחרי כן, להיות תורנית, שמתוך התורה אנחנו פועלים וחיים את החיים שלנו. המדינה צריכה להיות מדינה על יסוד של קודש. ממלכתית, אמרנו את זה כל כמה פעמים, במשפט היפה, היה פעם ג'ינגל באחד בבחירות של המפד"ל, אומר ככה, לתת את הנשמה למדינה. אז מה הרעיון? כן, נותנים את הנשמה למדינה. נותנים את הנשמה למדינה. מה הרעיון? הרעיון, תרתי משמע. מוסרים את הנפש כאשר צריך להתאמץ במלחמות, בקשיים, ביום יום, אבל גם נותנים את הנשמה, את הנשמתיות, את הקדושה למדינה. מה שצערנו הרב, הציונים הראשונים תשפסו את זה. וכבר אמרנו, הציונים הראשונים מה אמרו? אין לציונות דבר עם הדת. אומר הרב קוק, לתנועת המזרחי, שבעצם זה הגלגול של היום, זה המפד"ל, האיחוד הלאומי, מה שאתם רוצים, אומר להם, תקשיבו, אתם יש לכם משימה קשה וגדולה, ואסור לכם לשתוק. המלחמה שלכם היא להילחם בחוק המטופש והארור והקשה הזה שהציונות חרתה על דגלה. שאין לציונות דבר עם הדת. אתם צריכים למחוק את זה מהקונגרס הציוני. זה המשימה שלכם. מה שאנחנו אומרים היום בצורה אחרת, נותנים את הנשמה למדינה, או לתת את הנשמה למדינה. קורא לתת לנשמתיות קודש. יש בית, בנו הציונים הראשונים את הבית. הבית הלאומי, המקלט הבטוח הזה. אבל מה יהיה בתוך המקלט? קודם כל זה לא מקלט, זה הבית שלנו. מקלט זה משהו, זה ביטוי יותר זול. זה הבית שלנו, אבל מה יש בתוך הבית? מי יגור פה? איך האנשים האלה יראו כשיגורו פה? זה הציונות, אין לה תשובה לדבר הזה. אין לה תורה לתת להם. ולכן הילדים לא יודעים כלום מהחיים שלהם. ואחר כך הם שואלים, אבא, מה אני עושה פה? או מילה אחרת, כמו שמאמר השיר, מה אני עושה פה? לא יודע. באמת הוא לא יודע. כי אף אחד לא לימד אותו, שיש מצווה להיות פה. יש מצווה, חילוש מדהים. ויש גם חובה להיות פה ולא מקום אחר. זה בכלל חידוש. שיש דבר כזה שיהודי אסור לצאת מהארץ שלו. כלומר, ליהודי אסור לא להיות יהודי. יש דבר כזה. אני רוצה להיות מה שאני רוצה. מה שאני רוצה אמריקאי, אני אמריקאי. מה זה בכלל לאום? מה זה התחייבות להיות משהו מסוים? מה הדבר הזה בכלל? אבא, מה אתה רוצה ממני בכלל? לא מבין מה אתה רוצה. הדתיים האלה נראה לי הם מוזרים אלה, אני לא יודע מה הם רוצים. יש את הקבוצה כזאת שמשוגעת, שאומרת אסור ללמוד מגויים. אסור להתנהג כמוהם, אסור... מה זה הדבר הזה? אסור להתייוון. מה הבעיה להתייוון? יש אנשים שצריכים להסביר להם מהתפסד הזה. הם לא יודעים גם את זה. שזה בעיה להיות אמריקאי. יהודי שהתייוון לא צריך להתגרש. לא. אין דבר כזה. אחרי שנלמד בספר, תבינו, כמו שאמרנו מקודם. ישראל, אף על פי שחטא, לא יכול לפגום בנשמתו, לא יעזור כלום. אי אפשר. נשאר יהודי כל החיים. נשאר יהודי. כן, בואו נחזור אלינו. אז המשימה עלינו להקים בארץ ישראל חברה תורנית ממלכתית, שתביא לתיקונו של העולם במלכות שדי. זה התפקיד של עם ישראל. ונברכו בך כל משפחות האדמה. אתה אמור, אברהם, וכל זרעך, לגלות את שמי בעולם.
עם זו יצרתי לי, אומר הנביא, תהילתי יספרו, תהלל אותי, תשבח אותי, תגלה לעולם מי אני. תגלה. בעם ישראל כתוב, נכון, כשעם ישראל מגיע למצרים, תשימו לב בפרשת בו, בפרשת וארא, תראו שם שורש מאוד שחוזר כמה פעמים, שורש דעת. למען תדע, למען תדע, למען תדע, למען תדע. כשהוא פוגש את פרעה, כל פעם הוא אומר לו, תקשיב, כל מה שאני עושה לך את המכות האלה, למען תדע, כי יש אלוהים. אחרי כן, למען תדע, כי יש אלוהים בקרב הארץ. למען תדע, כי הקדוש ברוך הוא מפלה בין ישראל לבין המצרים. תדע, העולם לא ידע את זה עדיין. שיש אלוהים בעולם כמו שצריך, יש אלוהים שמשגיח על עם מסוים ויכול להבדיל בין הטוב לרע, בין ישראל לעמים, הוא יכול לעשות חושך פה ואור פה, הוא יכול להפוך את המים, יכול להפוך את הבריאה איך שהוא רוצה. יש ישות כזאת, יש כוח כזה? כן, צריך לגלות אותו. ומי זה העם שנושא עליו את השם הזה? זה עם ישראל. זה גילוי חדש ומרעיש, כי כשפרעה פוגש פעם שנה את משה, אומר לו, מי השם אשר ישמע בקולו? כי פרעה, מה אמר? היה עובד על כל העם שלו ואומר, לי יורי ואני עשיתיני, אני אלוהים. מה הוא היה עושה לדוגמה? היה הולך, הוא לא צריך שירותים והוא מושלם, הוא היה הולך לשירותים בבוקר מוקדם, ליאור, מוקדם בבוקר, אחרי שכולם ישנים, והם לא רואים פשוט צריך צרכים, אומרים בוא נזה, אלוהים גדול זה, מה זה מדהים. לכן כתוב, לך לפרעה, בדיוק המיימה, שהוא הולך ליאור. נקרא את זה מילים שלנו, כשהמכנסיים שלו למטה, תראה לו מי הוא. תראה לו מי הוא, שהוא כזה קטן. שעושה צרכים, הוא כזה קטן. תראה לו באמת מי אני, תפגיש אותו עם האלוהים האמיתי. ואז הוא מראה לכל העולם דרכו, לכן יציאת מצרים זה אחד מסעות האמונה. מי שמבין יציאת מצרים והעגדת רוצים נגיע לפסח, אני מד על זה בעזרת השם. כשיוצאים ממצרים, אז מגלים את האמונה. ולכן זה חג האמונה, האמונה, זה קשור. כן, אז בוא נחזור אליהם. כן, המרוקאים לא סתם קוראים לזה ככה, כי זה חג האמונה. מתבררת האמונה באלוקים בחג הזה בצורה מאוד בולטת. וגם נולד עם ישראל, שעכשיו אנחנו לא יודעים עליו. כן, אז אמרנו, מתוך אילוצים של מאות שנות גלות, במקום ובזמן, הלכה הממלכתיות ונשתכחה מאיתנו. עם ישראל שכח מה זה שיש לו מלך, שיש לו שלטון, יש לו ריבונות ארצית, לא מבין מה זה בכלל, מה זה מלך. עד שהפכה אצל חוגים תורניים, כן זה כבר רמז לחרדים מי שמבין, עד שהפכה אצל חוגים תורניים מסוימים למודד של מיעוט יראת שמיים. יש כאלה חושבים שבזה שאנחנו, יש לנו שלטון וצבא, כאילו אנחנו פחות דתיים, אנחנו יותר כוחי ועוצם ידי, אנחנו פה, אנחנו שם. ברור שמי שאומר כוחי ועוצם ידי ושוכח את הקדוש ברוך הוא, אמרנו, צריך לזכור וזכרת, כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חי. מי שהולך רק בשם הנשק ואומר אין אלוהים, רק אני, ברור שזה לא דרכנו. כשהולך הצבא אני הולך, בשם השם נעשה ונצליח. בשם השם, אנחנו אמרנו, כתוב, המה ברכב הם הסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר. כשאנחנו על הסוסים, היה אומר הרב ציודה, אתה על הטנק, אני מזכיר את שם השם. לא אמרתי שצריך טנק, ולא אמרתי שצריך את הקדוש ברוך הוא. החרדים אומרים שאנחנו צערנו הרב, בגדול אני אומר, כן? לא כל אחד מהחרדים אומר את זה, אבל בגדול. יש כיוון חשיבה כזה שאומר, הנה, ככל שכם טנקים ומטוסים וצבא, אתם נהיים יותר גויים. אתם פחות מתפללים, פחות לומדים תורה. זה לא ממש מדויק. החרדים אומרים שיש כבר צבא, אז לא צריך ללכת. אתה לא בדיוק יודע את כל הדבר. אמרתי שיש דעה כזאת. יש גם דעה. לא אמרתי שכולם חושבים אותו דבר. אמרתי לכן יש כאלה שטוענים, לכן הוא רומז את הרמז הזה. יש אנשים שטוענים ולא צריך צבא בכלל. אז אני אגע בזה בהמשך. אבל הם חושבים שזה פחות יראת שמיים בזה שאני לא כל היום עם התהילים. ואני מתעסק עם תהילים. לפתח תהילים זה בזבוז זמן, כי אפשר לפתח עוד כמה ספרי תהילים וללמוד עוד כמה שיעורים בתהילים. לא שאני מתעסק בתהילים, אבל כשצריך ללחום, אומר דוד המלך, אני ניחם. וכאשר צריך לעשות מלחמה, אני ניחם כשאתה צריך ללמוד תורה. אמרנו כבר, דוד המלך הוא השלמות. הוא אומר ככה, שמו היה עדינו העצמי. גם אני קשה כמו עץ. מתי? במלחמה. ואני עדין כמו תולעת, ואנוכי תולעת ולא איש, כשאני לומד תורה. כשאני כותב את תהילים ומלומד תורה, אני כמו חרדי טהור וקשר. אבל כאשר אני הולך למלחמה, אם אני אבוא עם העדינות של התולעת, יקרעו אותי שם במלחמה. ארדוף אויבי להשיגם, לא אשוב עד קלותם. זה צריך להיות בזה עוז, לכן כותבים לדוד המלך יש את התואר היפה הזה, העוז והענווה. יש בו גם עזות שצריך, הוא היה קורע את האנשים. לקרוע את האריה, צריך אלימות, זה לא פשוט. לקרוע את הדוב, אם אני אבוא עם העדינות הבית מדרשית שלי, הדוב הזה יעשה ממני ארוחת בוקר. צריך עזות וצריך גם ענווה. הוא לא שכח בזה שהוא הרג את הדוב הזה,
חייכם שאומרים לו, תיכנס בשאול, הנה הוא רוצה להרוג אותך. לא, זה משיח השם. איפה בעדינות הזאת? מי שרוצה להרוג אותי, אני מדבר איתו בעדינות. ולכן השרים והחברים והיועצים שאומרים, כנס בו, כנס בזה, כנס בזה. לא, חס ושלום. איפה העדינות הזאת? אז באישיות כזאת, גם עדינות, וגם קדושה, גם גבורה, וגם מלחמתיות, גם גבורה. זה לא פשוט. אבל זה האישיות השלמה. להיות רק תורניים, כתוב ספרה וסייפה, ירדו כרוכים לעולם. אנחנו לא רק עם הספר. סייפה זה חרב. ספר וחרב ירדו כרוכים לעולם. ככה זה החיים שלנו. גם בחומר וגם ברוח. מי שרוצה רק רוחני, הוא לא דתי. מי שרוצה רק גופני, הוא לא דתי. מי שרוצה רק יווני, תעסק בגוף, זה לא דתי, זה לא רצונו יתברך. מי שרוצה להיות בודהיסט, ורק תעסק בנשמה רק בעולם הבא, רק זה גם לא דתי. זה גם לא רצונו יתברך. הקדוש ברוך הוא רוצה את שניהם ביחד, בצורה מאוזנת, בצורה מסודרת. ולכן שימו לב מה הוא אומר פה. הוא רומז, הכל פה ברמז עדין, כי הוא לא רוצה לפגוע באנשים האלה, אבל אני קצת פתחתי, כי אתם אולי לא מכירים את הוויכוחים מפנימה. לכן אני בכוונה רומז. לכן הוא בעדינות לא רוצה לכתוב מילים נוקבות וישירות, אבל הוא רומז לכל מיני דברים. הוא קורא להם חוגים תורניים מסוימים. אבל בפשט, תקשיבו, תחליפו את המילה, זה ציבורים חרדים מסוימים, או אנשים חרדים מסוימים שחושבים דעות מסוימות. כן, עד שהפכה את החוגים תורניים מסוימים למודד של מיעוט יראת שמיים. בואו אספר לכם סיפור שקרה לי בחבר שלי במילואים. סיפר לי שכאשר הוא בא עם מדים ל100 שערים, היה ילד אחד שראה אותו וירק לפניו. ירק ברצפה, אמר כאילו ואמר לו כל מיני מילים שמעזור. עד שכל המבזה את הממלכתיות בציבור מסוים, הרי זה משובח. יש שיר של 100 שערים שנטור הכרת, על שלטון הכופרים, כל מיני דברים כאלה. יש כל מיני שירים, ומי ששר יותר חזק, זה יותר משובח, וזה כל מיני דברים כאלה לא נעימים. ברם, הממלכתיות היהודית היא מצווה מן התורה. צריך ללמוד את זה. לבנות מלכות בארץ ישראל, ושלטון, אמרנו, החשמונאים שלא היו בדיוק צדיקים, והביאו את המלכות לישראל, אומר הרמב"ם, הם ראויים לשבח. ובאמת אנחנו חוגגים את חנוכה בזכותם. יש לי שאלה. רק שתהיה לסיים את הפסקה, אני חוזר לך. והמינוח המודרני להגדרתו של הרמב"ן למצוות יישוב הארץ. כי אומר הרמב"ן ככה, יש מצוות יישוב הארץ, הוא אומר ככה, שלא נניחנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. יש מצווה לא להפקיר את ארץ, את ארצו של הקדוש ברוך הוא, את חבל נחלתו בידי גויים, וגם לא להשאיר אותו שוממת כאשר אנחנו יכולים. אז איך מצליחים ליישם את דבר השם, את המצווה הזאת, בלי צבא ובלי שלטון? אנחנו לא יכולים לעשות ריבונות בארץ. אנחנו לא יכולים לגרום לה להיות פורחת, צריך להפריח אותה, צריך לבנות אותה, צריך להמציא מכשירים, צריך טכנולוגיות, צריך צבא, צריך שלטון, צריך כנסת. כל זה אמצעי ומכשירה מצווה, שמצווה יישוב הארץ. וזה רצונו יתברך. אז מי שאומר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה בזה, אני לא יודע איך הוא אומר את זה. כן, מה רצו רק? אנחנו צריכים לשלול אותה מהחברה? מה, לא הבנתי? לשלול אותה מהחברה? לא, אנחנו צריכים לעשות אותו מתשובה. זה המטרה שלנו. כמו חילוני שטועה, צריך לתת כל הטועים, צריך לעשות אותו מתשובה. כי אם זה רצונו יתברך. אני חוזר על דבר הרמב"ן. הרמב"ן רבי משה בן נחמן, אחד מהראשונים הגדולים, אומר ככה, מצוות יישוב הארץ היא שלא נניחנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. אסור שגוי פה ישלוט. אתה רואה פה גוי שולט, צריך להיכנס בו. להילחם בו ולהוציא אותו מפה לקיים, כתוב, והורשתם את הארץ. סימן שיש מי להוריש, נכון? יש פה גויים ששולטים. צריך להוציא אותם, להעיף אותם ולהילחם בהם. זה נקרא מלחמת מצווה. ומי שלא רוצה להילחם במלחמה הזאת... אנחנו לא עושים בכלל. מי? אנחנו לא עושים את זה בכלל. מה? מה עושים עכשיו גולני באזור שכם? מה עושים גבעתי בדרום? לא נתיב. שחקים 6 לא, אני מדבר על... להשיב את החרדים, נגיד, מהטעות שלך. יפה. קודם כל, אנחנו צריכים להחזיר את עצמנו בתשובה, דבר ראשון. אבל תדע לך. החרדים אנחנו רוצים לחזור בתשובה. נכון, גם אנחנו רוצים להחזיר אותם נכון. בתשובה. אמרנו החילונים אתה יכול, כי אין להם איזה אידיאולוגיה או משהו כזה. אבל לא, רואים אין לך אידיאולוגיה, זה בעיה. הבעיה שאנחנו עכשיו בשלב שאנחנו צריכים לחנך את עצמנו. יגיע הזמן שכאשר אנחנו נהיה כמה שיותר מושלמים וטובים וצדיקים, קודם כל תדעו לכם, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, גם בחזרה בתשובה של האחרים הקרובים אליכם, וגם שאנשים יותר רחוקים. קודם כל, להיות דוגמה אישית. זה דבר הכי חשוב. מי שחושב שהאישיות שלו לא מקרינה בחוץ, הוא טועה ומתאים. סיפרתי את זה אתמול, וגם סיפרתי את זה מיליון פעמים. אני מלמד לפעמים פנסיונרים. אנשים מבוגרים, בני 60, 70. ועבדכם הנאמן לא צדיק ולא ירא שמיים מספיק בכלל. אבל אני משתדל להתפלל בצורה מסוימת, לפעמים מעריך בתפילה. אני רואה
איך שאנשים מסתכלים עליי, ואיך שאנשים משתנים בלי שאני אומר להם מילה איך להתפלל. אני רואה מבוגר אחד מרוקאי, כבד, מרוקאי לא מתפללים ככה. זה לא זזים, לא נעים, זה לא הם לא רגילים, זה לא המנהג שלהם. ולא המנהג שלהם לעשות ככה מהידיים. פתאום אני רואה אותו עושה ככה מהידיים, שם יד ימין על שמאל, מתנענע לו קלות, מעריך בתפילה. ואני אומר לכם, אני בדקתי את זה, אני עקבתי, זה לא סתם, זה לא אחד, זה לא שתיים. אנשים מושפעים ממך. אל תזלזל בעצמך, כל אדם, נער, זקן, לא משנה, אל תחשוב שזה לא נכון. סיפרתי כל את הסיפור עם קרוב משפחה שלי שחזר בתשובה לאט לאט, בלי דיבורים, רק מתוך שהוא ראה מה קורה מסביבו. הוא רואה איך אנשים מתנהגים, ועוד איך, אם חברה חיובית, לכן כתוב, הולכת חכמים, יחכם. מי שהולך עם רשעים, יהיה רוע. זה משפיע. או שאתה נהיה רע, או שאתה נהיה טוב. עכשיו, אם אתה נמצא בסביבה כזאת, אני אספר לכם, אני מלמד באיזה מקום, באיזה בית כנסת, כשיש לי זמן, לפעמים אני הולך לבית כנסת מסיימת, אני אומר להם דבר תורה. הם אוהבים תורה בלי שאני חידשתי להם, כן? הם אוהבים תורה תמיד. ברוך השם, מרוקאים נחמדים ומסורתיים מאוד אוהבים תורה. אין להם בעיה. אבל שכחתי פעם את התיק שלי. באתי להציץ פעם בבית כנסת, הם אומרים, תשאיר את הזה שתבוא מחר גם, תבוא גם מחר, שתבטיח שתבוא מחר. למה? אם באמת אתה מצאת חן בעיניהם, באמת, אם באמת מצאת חן בעיניהם, אז זה משפיע. ולא דיברתי איתם יותר, לא החזרתם בתשובה, ולא ככה. דבר תורה על הפרשה, מהר וזהו, משהו קצר לעניין, לא משהו ארוך, לא שיחת חיזוק כזאת ואחרת, אבל זה פועל ממילא. עכשיו, איך זה יפעל? זה יפעל גם אם אתה בן אדם טוב, מידות טובות, למד את התורה, מעניין אותם. יש הרבה פונקציות שצריך להיות טובים בהם. אז זה גם לא קל, אסור לך לאכזב אותם, אסור לך לפגוע בהם. פעם איזה מישהו אמר לי, יאללה, קצר. לא רציתי להריב איתו. אז קיצרתי. יש אנשים לחוצים, זקנים, מבוגרים, מה תעשה? לחוצים. צריך גם לדעת להתמודד איתם, לא לפגוע בכבוד שלהם. תדעו לכם, מי שילמד את זה שהם מבוגרים, זה כמו ילדים קטנים. כשאתם יודעים שבן אדם שהוא גודל, נהיה חוזר להיות כילד קטן. צריך להיזהר, כמו ילדים קטנים, אתה לא פוגע בהם, אתה פוגע בהם, שואל לך את הכלים. גם מבוגרים, אז כל דבר, צריך לדעת את זה. כשאני בן אדם, דע לפני אתה עומד. אמרו לי זה כבר, הזהירו אותי. וגם לא רק זה, זה גם מנטליות שונה. אני דוגמה תימני, הם מרוקאים. זה תרבות אחרת. צריך ללמוד את התרבות שלהם. כל אחד, גם תימני שיבוא מרוקאי שיבוא ללמד תימנים, נגיד מבוגרים, הכוונה כאלה שעדיין מהדור הקודם, צריך לדעת לדבר איתם. כל דבר, תבוא לדבר עם אתיופים, זה גם תרבות אחרת. תבוא עם קפקזים, קורדים, רוסים, לא משנה. אתה צריך לדעת עם מי אתה מדבר. עכשיו אני רק רוצה להגיד שאנחנו אישיות מקרינה. אין דבר כזה שבאדם לא מקרין. מי שחושב שהוא לא מקרין, הוא פשוט, כן. אתה רוצה למשוך פרסים, דבר איתם על משחק, אני מצליח ביד. כן, תגיד להם דוגמה, מזה שאני כותב נכון, שמי שעושה חשבון נפש הוא כמו סוחר. צריך לדעת, אתה יודע איפה מצב העסק. אז רונן מבין את זה, דבר איתו בעסקים, מבין את זה שערים, אתה מבין? דבר איתו בתמונות של רבנים, כן, אתה מבין? כל אחד מה העניין שלו. כן, אני רוצה להמשיך. אלא, עד רבה, יאמרו לנו אותם חוגים, כיצד אפשר לקיים מצווה זו בארץ ישראל ללא מדינה? צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת. איך אפשר, צריך לשאול את כל אחד צריך לשאול את עצמו, איך אפשר לקיים את מצוות הרמב"ן שאומר שנמצא בשוב הארץ, לפי רצונו יתברך, איך אפשר לקיים שלא נעזוב את החלק הזה של ארץ ישראל ביד האומות, או נשאיר אותו שממה. הקדוש ברוך הוא רוצה שלא נעזוב אותה ביד האומות, והוא רוצה שארץ ישראל לא תהיה שוממת. יש למישהו פתרון אחר חוץ ממדינה וצבא? מישהו לא פתרון יצירתי? כן. עידן, יש לך פתרון יצירתי איך לקיים מצוות יישוב הארץ? המצווה מצוות יישוב הארץ היא עוברת ככה. צריך לא לעזוב אותה ביד האומות ולא שלא תהיה שוממת. יש לך פתרון יצירתי חוץ מצבא ומדינה. יש לך עוד פתרון יצירתי איך אתה מקיים את המצווה הזאת? כן. מצוות לולב, 4 המינים, צריך ידיים, צריך יד שמאל ויד ימין ונענע. מצוות יישוב הארץ, איך אתה יכול לקיים אותה חוץ מבלי צבא ובלי מדין ובלי מדינה נענע אותה בכל נענע את המוח. יפה. בדיוק. אתה לא עונה לי לעניין. יש כלי אחר חוץ ממדינה וצבא כדי להקים פה ריבונות, יש משהו אחר? ממילא, רק על מדינה וצבא, ככה מקיים את המצווה הזאת. ומי שאומר לא רוצה מדינה, לא רוצה כנסת, לא רוצה צבא, אני לא מבין איך רוצה לקיים את המצווה הזאת. אני לא יודע איך, יש לו פתרונות יצירתיים, אבל אין פתרון. גם דוד המלך שרצה לקיים את דבר השם, אז הוא עשה צבא, הוא נלחם, והוא עד זקנותו הוא נלחם. זה לא הזמן עכשיו.
מה לא הזמן? הם אומרים שזה לא חלק מהגאולה וזה לא... יפה, נענה על זה בעזרת השם בהמשך, אבל בקצרה אני לא יכול להשאיר אותך רעב, אני אשאיר אותך, אני אעשה מה. המצווה אותי נוהגת, עכשיו הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, הוציא אותנו מאירופה, הוציא אותנו פה, היינו לארץ. צריך לקיים את המצווה אותי עכשיו או לא? איך תחיה פה? איך תקיים את השלום של החיים שלך, שלא ימותו? איך אתה מציל אותך? כאשר בא אויב על ישראל, זה נקרא מלחמת מצווה. צריך להגן מפני אויב שבא אליך. כדי להגן, צריך להקים את הצבא שיגן, צריך לאמן אותו, צריך להכין לו בסיסים, צריך להביא לו נשק, צריך את רפאל, צריך תעשייה אווירית, ביטחונית, צריך את זה או לא צריך? איך אפשר להקים את זה? צריך כסף בשביל זה. הנחת יסוד שלך איזה הנחת יסוד? של הרמב"ן? מה, צריך להקים מדינה? הרב הקדוש ברוך הוא אומר, לא אני אומר. לא, שהם אומרים שלא. הם אומרים שזה לא חלק מהגאולה. אין פה חילונים, יש פה רק חרדים דתיים אדוקים ביותר. רק שנייה, אני שואל רק שאלה פשוטה. האם גם אותם חרדים צדיקים מושלמים, באמת, ירא שמיים שלמים, עכשיו נמצאים פה בארץ ישראל, איך הם יקיימו את מצוות יישוב הארץ? יש לך דרך אחרת? הם רוצים מדינה. באים להם אויבים, עכשיו מה הם עשו? ישלחו עליהם ספרי תהילים על הראש, מה שלהם? לא, הם רוצים מדינה. שנייה, מה יעשו? רק שנייה, מה יעשו? מדינה. אני שואל לך, תגיד לי, איך הם יגנו מפני פלסטינים שיבואו אליהם? מה הם יעשו? הם אומרים תחילתה שלא תהיה מדינה גם. איך הם יקיימו, עזוב, אין אויבים, איך הם יקיימו עכשיו את הכלכלה בארץ? מי ידע איך לנהיג את המדינה? אם לא היה מי רק שנייה, אני רוצה לשמוע רגע את יש לי תשובה. אני יודע שהם אני לא... רוצה תשובה מאלה, אני רוצה להראות לשנו תשובה, רק שנייה. אני לא יודע, אני יודע שהם לא רוצים מדינה פשוט. תענה לי בצורה, אתה בחור בן 18, יש לך שכל. אל תזלזל לעצמך. אני שואל עכשיו שאלה. עכשיו, חרדי לדבר השם. הוא צריך כלכלה? הוא צריך... עזוב, הוא צריך אוטובוסים. הוא צריך אוכל. הוא צריך הכל, נכון? עזוב ביטחון, אין אויבים. אין אויבים. יש לי תשובה, הרב, אני... שנייה, אין אויבים, אלעד. תענה לי בבקשה. איך הוא ינהיג את המדינה שלו? איך הוא ינהיג? צריך שכל. צריך מישהו מבין בכלכלה. צריך מישהו מבין במחשבים. אם אני רק לומד תורה, אני אבין במחשבים פתאום. אני אבין בחקלאות פתאום. איך? תסביר לי איך. תסביר לי, אז יש לי תשובה, הרב. אבל היום, יש חכמי חלם. מה חכמי חלם? יש פה מי שעושה לך את הכלכלה. יש לך כבר מי שעושה לך את הצבא. הם עושה לך את המחשבים. לא זה, הם אומרים... זה לביטחון מה שאמרת. לא, הם אומרים, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם הזה, אז הוא גם ידאג לנו לכל זה, על ידי הלימוד. איך אתה... הרב, יש לי תשובה. למה להכפיש סתם של החרדים? שנייה, רואי אני רוצה לסנגר. יש בחיינו היומיומיים קודש בחול. כן, ברור שגם בחול הזה יש קודש. אבל בקודש שלם יש יותר קודש מקודש שהוא חול. עכשיו אני אסביר את עצמי. יפה. להיות נהג אוטובוס, זה באמת, זה יישוב ארץ ישראל, וזו עבודה חשובה, וצריך שיהיה נהג אוטובוס ירא שמיים. אבל יש אדם שעכשיו הוא נהג אוטובוס, אז תוציא מישהו מהבית מדרש כדי שיהיה נהג אוטובוס. יפה, שפה. אז רגע, שנייה, הרב, איפה שמעת? אני לא מסכים עם זה. צבא צריכים להיות חיילים ירא שמיים. אבל הנחת אחת יסוד שלא אמרתי אותה, רגע. לא, שנייה, אני רוצה לציין. צבא באמת צריכים שיהיו חיילים ירא שמיים. וגם בממשלה צריכים. אבל יש הרבה מקצועות, נגיד מוכר וזה וזה וזה. שאדם נפשו חשקה יותר בתורה. אז שילמד תורה. מה, חייבים עכשיו שיהיה נהגים וזה, ואין מה לעשות. כרגע יש בכל אנשים שהם חסר בעם ישראל יותר קודש. לא אמרתי. חול יש יותר מדי. יש חצי מדינה שעוסקת בחול. עכשיו תביא אנשים מהבתי מדרש תוציא אותם בחול. שאלה יפה. לא, אנחנו היום במציאות בדיעבדית. הכוונה, בגלל שצערנו הרב, מיעוט הדתיים בארץ הוא באמת, אנחנו במיעוט וזה בעיה. לכן, באמת שאנחנו מחנכים להם יותר את האנשים, ומחנכים להם יותר להתעסק ברוחניות, להמשיך ללמוד בישיבה יותר, להתעסק ברוחניות הרבה, נכון. אבל באופן העקרוני אנחנו שואלים, האם מדינת ישראל צריכה להעניין את עצמה שהיא מתעסקת רק ברוחניות? מי אמר דבר כזה? יש לנו שבטים, נכון? לא אני מתעסק את זה. יעקב אומר, יעקב, משה, רק שנייה. יש לנו שבט לוי, יש לנו שבט שמעון, מתעסק קצת ברוחניות, יששכר, בגדול, עד ישראל, זבולון, מתעסק באוניות, מתעסק באיזה, אשר, כל החברים האלה, כל עם ישראל באופן כללי, מתנהג בחומר, עוסק בחומר, עובד קשה מצד החמת, נשמה. זה לא אני המצאתי את זה. אבל, נכון, כשיש לוויים, שתפקידם זה להתעסק בקודש, בני לוי, שבט לוי. נכון, הגדירו אותם. אתם נחלתי, אומר הקדוש ברוך הוא, נכון? אתם הנחלה שלי. אין לו נחלה בישראל לשבט לוי.
כי אני הנחלה שלו, הקודש זה הנחלה שלו. בסדר גמור. אבל להגיד לכל עם ישראל, כולכם בני לוי, מי ימציא את זה? זה נגד התורה. לא, עכשיו רגע. עכשיו אמרתי, גם לא אמרתי, שיש אנשים שלא מתאים להם כולם ללמוד תורה. ולהגיד לכל אחד, מתאים לך רק תורה מתאים לך. זה שקר של המציאות, זה לא נכון גם, המציאותית. אתה חושב שכל מי שבציבור החרדי מתאים לו ללמוד תורה, אני אספר רק בציבור. זה נכון, הרב. אבל מישהו שהוא יכול ללמוד תורה. בסדר, לא אמרתי על זה, אני אומר לך דוגמה, אספר לך דוגמה, יש לי קרוב משפחה, מפולפל מאוד, בן דוד של אשתי. אמרתי, תגיד חמוד, אתה בן 14, יש לי שאלה קטנה אליך. תגיד לי, בשיעור שאתה לומד, כמה תלמידים יש לכם בישיבה שאתה לומד ישיבה שמצוינים ככה, חבר'ה שיש להם שכם וזה? הוא חרדי בבני ברק. אמרתי לו, תגיד לי, כמה תלמידים יש? הוא אומר 60. והרב מסתדר עם כולם, אבל בגדול כן, השיעורים יפים ומעניין וככה. אמרתי לו, תקשיב, אני יודע שאתה בעל כישרונות, זה נכון. תגיד לי, במקרה, יש ילדים פחות מוכשרים לך בקבוצה? אומר לי כן. ותגיד לי, ומה הם עושים בזמן שהרב מרביץ שיעור שעה וחצי? ככה השיעור שלהם, שעה וחצי עיון, בגמרא. תגיד לי, מה החברים שלך האחרים עושים? יש כמה ילדים כאלה שלא מוצאים את עצמם. אני סתם מתברברים להם כל היום. בן 14, למה בבית ספר דתי ממלכתי? לא אמרתי, זה את העיקרון, שאף אחד לא חושב שבאמת לא כולם מתאימים לשיעור עיון שעה וחצי, לא כולם מתאימים לזה בכלל. בן 14, הרב, חכה שיגיע. נתקדם קדימה, מושון, נתקדם קדימה. אדם מגיע לכולל, אתה חושב שאין שם אבטלה סמויה בכולל? בסדר, מי שמובטל, בעיה שלו, הוא הורס לעצמו את הנשמה, זה בעיה שלו. אם אני מחנך אנשים רק להיות בכולל, אז אני לא הורס אותם? אז החינוך הזה לא טוב. יפה, ברוך השם, זה מסכן שצריך להגיע. מי שמתאים לו, יישאר שם, מי שלא ראה ברכה בלימודו כמו שדיברנו אתמול, אז שילך הביתה, לעבוד. לפרנס את אשתו ובניו זה מצווה גדולה, כתוב איזה עושה צדקה בכל יום, זה הפרנס אשתו ובניו, זה מצווה גדולה. זה מצווה גדולה לא לעשות לנפש שלך דבר רע, לא להרוס אותה, לפתח אותה. אם אתה איש כישרון בציור, בכתיבה, בלא יודע, בנגינה, קדימה, תרבה, צייר תמונות ב6 שקל. ותבחור אותם ב20 שקל. אין לי בעיה. תלמד תורה, אבל לא אמרתי שלא לומדים תורה, רבותיי. אני חוזר על זה פניון פעם כבר. התורה היא מרכז, רק שנייה, אני אחזור על המשפט הזה, כל הזמן. התורה היא המרכז של החיים של היהודי, אבל לא הכל. הוא לא עושה רק תורה. עושה גם את זה וגם את זה, כי אמרת... אחרי כל מה שכולם כבר, אבל רשום השם מלאכם לכם ואתם תחרי ראשון. מתי זה נאמר? אתה יודע את זה? אז למה תגיד לך לא להקשיב לזה? למה יהושע לא הקשיב לזה? יהושע עדיין הוא קרוב מאוד לדבר תורה שאמרת עכשיו. למה הוא לא הקשיב לזה? יהושע הולך להחליש בחרב את עמלק. למה? משה מתפלל, זה נכון, ידע ואמונה על הבוקר. למה יהושע מתעסק עם החרבות? למה? ירביץ כולם קדימה תהילים. אבל רונן לא יאמין לזה. רונן יגיד, זה נראה לו גרנדיוזי, זה נראה לו לא מספיק דתי. כי רונן, צערנו הרב, הוא חולה במחלה מסוימת, הוא לא השם. הוא חולה במחלה מסוימת של תסביך נחיתות. הוא חושב שהוא פחות דתי מחרדי. לא נכון בכלל. ולכן הוא שומע כל מיני רבנים כאלה ואחרים. הוא חושב שזהו, האמת אצלך. אתה מלבין את פניי, זה גם לא נכון. אז זה לא אם זה אמת היה נכון. נו בבקשה, כן, תרביץ. אני חושב אני חושב שהגישה הדתית לאומית היא הנכונה. רק אני חושב שהדתיים הלאומיים לא מציגים את החברה החרדית בצורה נכונה. הבעיה היחידה של הציבור החרדי זה כשיש בחור שהנפש שלו לא מטילה בית מדרש ומשאירים את הבית מדרש, זאת הבעיה היחידה אני חושב. אספר לך סיפור. אתמול אני נוסע בסטודנט עם בחור חרדי צעיר. אני אומר, תגיד לי כבודו, למה באת ללמוד בשדרות? הוא לא יתבור בישיבה חרדית. אמרתי לו, תגיד לי, מה? אומר לי, פה מתחזקים. פה מתחזקים, מה? בישיבה שהיית לא מתחזקים, מה שהעבריינים שמה? אומר לי, לא, הרבנים לא מספיק מתייחסים אליי. פה מתייחסים אליי פתאום. אמרתי לו, מה זה לא מתייחסים אליך? ודיברתי מאוד בחור חרדי אחרי מהישיבה. אמרתי לו, תגיד לי, מה קורה אתכם? למה כולם באים לפה? מה, יש פה צרות? למה כולה 20 תלמידים? יפה, זה מקום קטן. ופתאום מתייחסים אליהם יפה, פתאום מבינים את הצרכים שלהם. הוא אומר ככה, במילים שלו, פה מבינים אותי, פה מתייחסים אליי. כשלא מתייחסים לילד, מה שמתאים לו, אז ברודך שהוא ידרדר תרבות רעה, אחר כך אני מאייס אותו מהתרבות הרעה, הוא חוזר בתשובה, ואז הוא בא לסדרות דווקא. אמר לי פעם בחורצ'יק חרדי, ואני אחזור על זה פעם, זה דבר, זה גילוי מרעיש. אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה הולך לבני ברק? תחזור לישיבה של בני ברק, בני ברק זה מקום תורה, שיש תורה. הוא אומר לי, אם אני הולך לבני ברק, הרחוב בני ברק יקלקל אותי. ככה אמר לי. לא הרחוב בני ברק הדתי-לאומי, לא הרחוב בני ברק החילוני. הוא אומר לי, הרחוב בני ברק הדתי, החרדי, יקלקל אותי, ככה הוא אומר לי. באתי לסדרות, העיר החילונית,
שבעזרת השם תהיה דתית ויהיה לה אמונה, היא מחזקת אותו. איזה מדהים. חרדי אומר לי את זה. שמעתם? חרדי, בחורצ'יק חמוד שעבר קצת בחיים כל מיני דברים, הוא ירד יצא תרבות רעה, חזר בתשובה, הבין מה קורה איתו, בא להתחזק בסדרות הקטנה. שיבה קטנטנה וזה, אבל פתאום מתייחסים אליו, פתאום מסתכלים עליו, הוא אומר לי, הרב שלי משקיע בי, לומד איתי וזה, ושואל מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, לא לוחץ עליי, לא סוגר אותי יותר מדי, ולא בכפייה. מה שאני רוצה להגיד, שהרבה פעמים, יש גם טעות חינוכיות, ויש טעות חינוכיות רוחניות, זה גם קשור לטעות חינוכיות רוחניות. כופים את הבן אדם ללמוד דבר מסוים. הוא לא רוצה בדיוק, לא קשור ללמוד מה שאתה רוצה, הוא לא רוצה להיות איש העיון עכשיו בגמרא, הוא לא מתאים לו. לא בכלל נותנים לו אפשרות. עכשיו אם הוא לא בתלם, אז מה נשאר לו? אם אני לא בתלם, הרב שלי לא אוהב אותי, הרב שלי מתייחס אליי, ואני לא זה, ואז אני מתבטל, ואז כשמתבטלים, מגיעים השטויות בראש, יש שם כל מיני יצרים ופיתויים, אז הוא עושה כל מיני דברים. אז מה, יפתחו כיתה למשה? כיתת משה שלא טוב בעיון? יפתחו, כן, והיום חרדים פותחים בתי ספר, ישיבות, לאנשים, וקוראים לזה היום ביטוי חדש יפה, ישיבות פתוחות וישיבות סגורות. מי שהצליחו לתפוס אותו והוא בתלם, זה נקרא ישיבה סגורה. שם יותר סוגרים את האנשים. בדיוק. ויש שם בסיס פתוח יותר. למה? בישיבה פה לדוגמה זה בסיס פתוח. לא מלחיצים אותך, אתה יכול להביא פלאפון. עכשיו, לא מה שפלאפון, הכל כשר וטהור שם, לא רוצה להגיד את זה. ונותנים להם לשמוע מוזיקה. במקומות אחרים אין לו ווקמן, לא נגן MP3 ולא פלאפון. לא אמרתי שכל אלה אין רעות חולות. חמוד, בלימוד נהיגה. עכשיו, כשאני שומע את כל הדברים האלה, זה טעות, למה זה טעות? לא אמרתי שאין רעות חולות בפלאפון דור שלישי, לא אמרתי שאין רעות חולות בכל מיני... נכון? לא אמרתי, כן, יש פלאפון כשר, יש פלאפון היום בלי הדברים, בלי אינטרנט ובלי הדברים. אם אתה רעב, אתה עובד את הפלאפון. כן. כן, ברור. וזה גם רב מחר של החרדים. מה שאני רוצה להגיד, נסביר. טוב, בהודעות, יש כל מיני הודעות בעייתיות שנשלחות אליך. ויש... לא. אהבתי. זה עוד ביטוח, זה עוד לא הגיע. אבל יש בדור שלישי כל מיני תמונות לא צנועות וסרטים לא צנועים. לא משנה, יש פיתויים בזה, אני לא מצדיק, לא שאני לא מצדיק אותם בכלל, ואותו שאתה מבלבל את הילד. אני רק אומר, כשאני אומר ילד, אסור, בעולם פתוח, נראה אותך גבר, אמרתי את זה כבר פעם, הייתי מקלט חרדי, אם הוא נותן לי תשובה אחת פשוטה. מי שייתן לי, כל ציבור, שייתן לי, כל דעה, אני מוכן ללכת אחריה באש וממנו, שייתן לי את הפתרון למה שאני עומד להגיד עכשיו. ולכן אספר כאן למה אני לא רוצה להיות חרדי. ולמה אני רוצה להיות להיות מי שיחנך אותי הכי טוב שיש. מי שייתן לי פתרון, איך הוא גורם לילד להיות עם פלאפון, ולרצות לא להסתכל בדברים לא יפים, או שיהיה לו מחשב, ולא להסתכל בדברים לא יפים, ושיהיה לו רדיו, ושלא ישמע תוכנית הלא יפה, ולהיות טלוויזיה, ולא יראה את התוכנית הבעייתית, מי שיגרום יגיד לי, יש לי פתרון קסם. לא קסם אפילו, יש לי פתרון, יש לי דרך חינוכית. להביא לילד. לא, זה לא חוכמה, העולם היום פתוח. היום בעולם יש הכל, נכון? לא משנה. ללכת לשוק ולא לעשות דברים לא. ללכת למקום מסוים ולא להסתכל על דברים שלא להסתכל. סתם, מי שיביא לי עכשיו דרך חינוכית, שיגרום להגיד לי שאני הצלחתי עם היד שלי להביא אותו למשמעת עצמית, שזה בעצם כאילו יראת שמיים, למשמעת עצמית, שלא לעשות דברים שאסור. מי שיגיד לי, אם אני לא ראיתי, ואני חקרתי את הדברים, לא ראיתי שחרדים, יש כאלה חושבים שחרדים הביאו את הפתרון הזה, כבר יש להם את זה ביד. יש סטיקר לחרדים שקוראים לו, יש תשובה לכל השאלות. אז יש לי גם שאלה, אני רוצה גם תשובה. מי שיביא לי, אני משאל כמה שאתם רוצים חרדים, וכמה שאתם רוצים כאלה ואחרים. אני לא אומר שיש לי תשובה ודאית לזה, אבל אני רוצה רק להראות דוגמאות. שנייה, אני אסביר, שנייה. אני רואה, כמה פעמים אני שואל את השאלה הזאת. אם בחורצ'יק חרדי אומר לי שרחוב חרדי לא גורם להיות ירא שמיים, אז מה יגידו אזורי הקיר שהם לא חרדים? מה יגידו הקטנים? מה יגידו המסורתיים? החרדי אחד שבוע מסתפת, אבל הוא מכיר את הרחוב, איך הוא נראה? הוא לא משקר עליי, הוא אומר את האמת. יש כאלה צדיקים לא דיברו איך ברחוב בכלל. ואני אומר, תגיד לי, ומה עם הבנות? הוא אומר לי, שלא תדע מצרות. יש גם שבבניקיות. יפה, כשאני מחנך לא נכון, אז אני זה שגורם גורם לילד ליוצא תרבות רעה, וזה טעות. כשאני חונק את הילד, הוא זה אני ההורה הצדיק,
גורם לילד שלי להיות עבריין. כי אני לחוץ, ואני אמרתי, תגיד, למה אתה בא לפה? למה אתה נהיית צדיק? כי אין לי עכשיו לחץ. אנחנו משתדלים, כדי חינוכית אחרת מהם לחלוטין בנקודה הזאת, לא להלחיץ יותר מדי, ולא ללכת נגד טבעו של האדם. ללכת להגיד, כל הילדים שלי, כל 5 ילדים שלי, כולם מתאים לעלות בכולל, כל החיים שלהם, זה פשוט לאנוס 5 ילדים. לאנוס את הנפש שלהם. ומי שאונס את הנפש של הילד שלו, שלא יתפלא שחי אחרי הילד הזה יקום עליו. יקום הגזר על הגנן, ברור. הרב, אני אגיד לך משהו. אז כולם שואלים, מה קרה? מה קרה? למה הילדים שלי עושים שטויות? למה הם כל כך מתלהבים? למה הרבה צדיקים, אפשר לתת להם פלאפון, והם לא מתלהבים מהפלאפון, הם לא משתגעים. הפלאפון לא צריך להיות משהו. מה קרה? יש לי קרובי משפחה, שמגיעים אלינו הביתה לקרובי משפחה להורים של אשתי, לא עושים טלוויזיה, ככה. טלוויזיה, וואו. שולחים מכל העולם. מכל העולם. ואנחנו אומרים דברי תורה על השולחן, בכלל מקשיב לי. חרדים, כן? חרדים לדבר השם. מה שמעניין אותם זה כרגע לדבר שטויות. הם לא חרדים, הרבים יש להם טלוויזיה, הם שבבניקים. לא! בבית של ההורים של אשתי יש טלוויזיה. אני רוצה להראות שאם אתה חרדי באמת, נראה אותך לא רואה טלוויזיה. אני אומר דברי תורה בשולחן, אף אחד בכלל לא מקשיב לי. כן, החרדי דבר השם, מה? למה לא מקשיב לי על דבר תורה? אני רוצה להגיד, כאילו, האם באמת גרמת באמת לילד שלך החרדי, באמת להיות חרד השם, באמת לאהוב את התורה? ואני אספר לכם, אני בודקתי את זה כבר הרבה פעמים, יש לי המון קרובי משפחה כאלה, וגם אני בודק את זה על אנשים שלא קרובים שלי. לא ראיתי שכולם באמת צדיקים עליונים, באמת אוהבי תורה, מה שעושים בזמן הפנים שלהם שלומדים תורה, לא ראיתי. ואני אספר לכם הרבה מקרים שקראו לי, יש לי במשפחה, של אשתי יותר נכון, וגם שלי קצת, יש כל מיני גוונים של חרדים. יש חבדניקים, יש חרדים כאלה, ליטאים, חסידים, כל מיני. ואני שואל, ואני מסתכל בעיניים, אני בודק. ואני רואה כמה, איך הוא מתפלל, איך לא מתפלל. היה לי מקרה חמור שהכעס אותי מאוד, זה היה חילול השם גדול. ראיתי, לא משנה מי, איזה סוג חרדים, מתפללים, שמים את התפילה מהר, או הגעתי לתחיית המתים. לחיי המתים, כבר הוא סיים, בסדר, סיים, לא משנה, לא נקרא בשמות, לא משנה. באים, חרדים שימו מחיי המתים, ואני הגעתי לחיי המתים, או לא שמתי את קדושה אפילו, סיימתי להגיע לעד הקדוש. הוא כבר סיים, מדברים חופשי. באים, חבר'ה דתיים, פשוטים, מסורתיים, ככה בבית הכנסת. סיים, באמצע 18. איזה חילול השם גדול זה? מסורתיים שלומדים תורה כמעט לא כלום בחיים שלהם, אומרים לחרדים, באמצע תפילת 18. הייתי פעם במניין, עמדתי המון. בסדר, זה לא כולם. זה לא כולם, אני רוצה להראות, וגם זה לא אחד ולא 2. מי שלובש חליפה הוא חרדי? בדיוק. למה אתה מתלהם מזה? אתה רק רואה? לא. וואו. ואם יראו בן אדם כמוני, לא כמוני, לא טוב, גם זה חירושם. אני לא אומר, אבל הם משדרים. נכון, הרב, אני מכיר הרבה עם זקן וכיפה סרוגה. כן, אבל להם, לא, אני רק אומר, כרגע תשאל בעם ישראל, לא, למה אני אומר את זה? תשאל בעם ישראל, מי זה המודל של דתי? יגידו לך חרדי. זה הבעיה. זה עבר בעם ישראל. כן, גם אתה לא מרגיש ככה. מה? לא נכון. יש את הישיבה. הרב, אני אגיד כמה אני שנתנו לו שם לא נכון. הרב שלנו אומר מי אומר שהוא יותר חרד ממני? אבל זה לא קשור. הרב, הסטיגמה היא נכונה, כי 80-90% מהציבור החרדי נראה שמיים באמת, באידיאל אתה יותר לפעמים כי אתה לא לימוד תורה. אבל אתה יודע שהציבור החרדי 90% נראה שמיים והציבור הציוני לא נראה רק הבחורי ישיבות יותר. המקום הלא תמורה והם נעילו. בואו נקשיב רגע, נקשיב על השני. אלא, אני רוצה להגיד משהו. רבותיי, בואו נקשיב. הילדים שלו היו קטנים יותר, אז לא היה להם בבית טלוויזיה אף פעם. ואשתו אמרה לו, תראה, הילדים שלנו הולכים לשכנים ורואים אצלם. אז אולי עדיף שנשים אצלנו ככה שזה יהיה מבוגר. ונשאר על זה, כן. אז הוא אמר כזה, בטעות הוא כזה הסכים לזה והכניס את זה לזמן מסוים. ואחרי כמה זמן שהוא ראה שזה לא טוב, אז הוא עשה להם איזה משהו שאמר שזה הפתרון הכי טוב. הוא אמר להם, בוא תראו, אני לוקח את הטלוויזיה, שם את זה במחסן. יש תוכנית מסוימת שהם רוצים לראות, אין בה, תכניסו את זה, תראו,
ואז תחזירו. עכשיו זה עובד להם גם על מידת הקטנות, כן, שמתעקלו להזיז. וגם כן מתי הם יבואו, רק שיש איזו תוכנית מיוחדת. אז גם נתן את האפשרות הזאת, שלא חסרנו אותם לכל ה... נכון, אבל היום, אני כבר לא בתקופה של הרב שלזינגר, היום זה לא פשוט, כמו שאמרנו, היום הטלוויזיה והכל נצטרך לך בפלאפון. זה נגרר, מה? גם זה לא עובד ככה. והרב שאמר רק רוצה חדשך. צריך לחנך את הבחור. צריך לחנך את הבחור. בסוף יש לנו טלוויזיות בכל הבית. הבנתי. אני לא אומר שזה פשוט, רבותיי, אבל החוכמה, אני רוצה לשמוע את המחנך הגדול, שיודע לחנך בעולם פתוח, להיות צדיק. מי שיגיד לי, הרי, מה נראה לך שבני ברקי שיסגור את הילד שלו, הוא לא יגיע הוא לא מכיר את כל הדברים בעולם? יש לנו חבר שרואה את הטלוויזיה ממנו ואין לו טלוויזיה. קרובי משפחה שלי החרדים יודעים יותר מעודכנים בסרטים, יותר יודעים. מבינים? קרובי משפחה של אשתי, מספרת אשתי שדיברה איתם, הם יותר מעודכנים מאיתנו. אז נו, אז אבא שלהם הצליח? הרב, זה לא כל החרדים, לא, זה לא, הרב. לא משנה, מה שאני רוצה להגיד, לא טלפון זה הירואין, מה אתה אומר? להגיד לך, אל תחזיק מהחרדים יותר מדי. אני רוצה להגיד שאני רוצה, לא שאני רוצה לפגוע בחרדים, אני רוצה להגיד... רק הבעיה שידוע אני רוצה להגיד שכאילו לפעמים דרך חינוכית מסוימת, לא תמיד, כשאני סוגר, זה מה שבונה את הבן אדם. כשאני אומר לכולם את אותו דבר, אני הורס כמה אנשים. אני שלחתי פעם מכתב לרב נון יצחק, אימייל, שלחתי לו אימייל, והאימייל, הרעיון שלו היה, לכתוב, קראתי לכותרת של האימייל, חכמים היזהרו בדבריכם. גם רבנים, מחנכים, היזהרו בדבריכם. כשאתה מחנך בן אדם, אמרתי את זה כבר, יש מחיר לכל דרך. אני מחנך את כולם להיות בכולל, לא כולם מתאים לכולל, ממילא, אנשים ישבו בכולל סתם, ויעשו סיגר, וישתו קפה, כי זה לא מתאים להם, קשה להם, הם רוצים לעבוד, אבל הוא לא יצא לעבודה, כי יש לחץ חברתי. היה כאן השידור שלו ייפגע, אתם יודעים שיש אנשים שהשידור שלהם נפגע והם פחדים על זה, אז יצאים בכולל, הם לא מתאים, זה לא מעניין אותם, הם לא מתאים לזה, זה קשה להם, זה סתם, זה את הזמן. זה בעיה. אתמול מדבר עם אח שלי נצטרך בישיבה חרדית, אמרתי לו, תגיד לי, הוא ספר לי, אומר לי, היום הבנתי, לדעתי אני חושב שפחות מתאים לו מה שהוא לומד. אמרתי לו, למה אתה לא לומד עוד דברים אחרים? הוא לומד כל היום גמרא. אמרתי, וזה לא כך מתאים, לדעתי לא מתאים לו כל כך. וזה לא נראה מתאים להרבה אנשים שלומדים בישיבות כאלה. זה לא מתאים בגמרא. למי שיש מיוחדים, וגם התורה בנויה מעוד דברים. אז מה אומר לי? מה אומר לי? מה מחנכים אותו? מה אומר לי? אבל זה לא מתאים, זה מה שלומדים בישיבה, גמרא. אם אני לא אהיה בגמרא חזק, אז אני לא אהיה בעניינים. אתה מבין ככה? וזה מה שהוא עושה. ואני מכיר את אח שלי. לא מתאים ללמוד גמרא כל היום. בן 20. אמרתי, זה לא מתאים בך. 21. הוא חרדי. עכשיו הוא חזר, הוא נהיה, לא יודע, אבל לא משנה, הוא אוהב את התורה, הוא הולך עם התורה, הוא לא רוצה להתעסק בדברים האלה, אבל דעתי יעיל אותו בקרוב. תביא אותו לפה הרב, אני אטפל בו. אתה מבין? מה שאני אומר, לא משנה. אז אמרתי לו, תגיד לי, אבל זה מתאים לך? אמר לי, לא, אבל אני חייב. הוא לחוץ כמו לא יודע מה, בגלל שזה הסביבה שלו. פעם הרב שלו אמר, תקשיב, אני רואה שלא מתאים לך, אבל הוא לא הרגיש בנוח. אז הוא התחיל ללמוד גמרא חזק. אני לא אומר לו, תלמד גמרא. עכשיו הוא לא רוצה ללמוד, אמרתי לו, מה עם הלכה? אתה יודע מה, אתה יודע הלכות קצת? תלמד קצת הלכה. לא, וזה, ואין זמן, צריך ללמוד עוד גמרא, כי צריך ללמוד בעניינים, וזה. אומר לי, איך הוא אומר לי, תשמע, זה משפט יפה. אני צריך להיות מונח בסוגיה, אני אוהב את המשפטים האלה. אבל זה היה הבעיה של האנשים הלאומיים שהם לא בישיבות הסדר. אתה לא קוטי בצורה מאוזנת. אני רוצה להגיד שאדם צריך לחנך את הילד שלו, יש לך 5 ילדים, תבדוק מה הילד שלך. יש לך ילד כוללניק, שים אותו בכולל. יש לך ילד איש אדמה, שים אותו באדמה. יש ילד שהוא מנגן בגיטרה, תתן לו גם לנגן בגיטרה. לא לחנוק את הילד, מה שאני אומר. כשהחברה חונקת את הילדים שלה, הילדים שלה יקומו עליה, כי אי אפשר לחנוק את הנפש. אי אפשר. בואו נסגור את הקטע הזה, נסגור. טוב, נעצור פה היום. אז רק שהמסקנה הסופית שלנו שאנחנו לא יכולים לקיים את דבר השם, מצוות יישוב הארץ, בלי צבא ומדינה. אז לכן חייבים שאנחנו בעזרת השם משתדלים, וזו המשימה של הציבור הדתי-לאומי, וזה הציבור שמי שחשוב לו הדברים האלה, וכל הערכים האלה חשובים, והוא שלם בערכים שלו, צריך בעזרת השם להגיע למדרגה ולרמה כזאת שיבין, שגם צריך ללמוד את התורה של עם ישראל, וגם את הממלכתיות, גם את השלטון, וגם את החלקים החומריים והחוליים של עם ישראל.
חזקו ואמצו. בשם אבל השם. הרב, אתה לא מבין, זה נכון וזה עצוב לי.